עומרי שואל, מה יעשה האדם שגזל ולא יודע למי להחזיר? הוא כנראה עשה איזשהו עסקים, ובעסקים שלו הוא קצת העלים פה והעלים שם, והוא לא יודע בדיוק ממי נעלם. אז מה הוא יעשה? אז הגמרא באמת עונה על זה, ואומרת שמי שגזל ולא יודע ממי גזל, יעסוק בצורכי רבים. והתפלל לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יסבב, שמה שאנחנו דואגים לצורכי הרבים, כגון לעשות דברים בבית כנסת, או לזיכוי הרבים, או כל מיני דברים של פעולות חסד כאלה ואחרות, כל הפעולות שאנחנו עושים לזיכוי הרבים, אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, שיזכה אותנו שמי שאנחנו חייבים לו את הכסף, ייהנה ממה שאנחנו עושים פה לצורכי רבים, ובהנאה הזאת בעצם אני אחזיר לו את מה שאני חייב לו לפני כן. זה יכול להיות או לא, או לצאצאים שלו גם, אבל יעסוק בצורכי רבים, זאת היא התשובה. ודרך אגב, מאוד מאוד כדאי לקחת את זה לתשומת ליבנו, שבסופו של דבר, בן אדם שגזל בעולם הזה, בעולם הבא הוא לא יכול להחזיר, כי בעולם הבא אין כסף ואין את אותו חבר שהוא לקח ממנו. והקדוש ברוך הוא, על מצוות שבן אדם למקום, הוא יכול למחול ולסלוח ולתקן אותנו בעולם הבא, אבל המצוות שבן אדם לחברו, במיוחד מצוות שהאיסור של לגזול זה לאו, זה איסור תורה. אבל יש מצוות עשה שבאה מיד אחרי הלאו הזה, שנקראת והשיב את הגזלה. ברגע שאנחנו משיבים את הגזלה, אנחנו מתקנים את הלאו הזה, את האיסור הזה. התיקון היחיד שיש לגזל, זה והשיב את הגזלה, להחזיר את הגזל שהוא גזל. ולכן בעולם הבא אי אפשר לתקן את זה. ואז אדם מוכרח לחזור לפה עוד פעם בגלגול, ולפעמים זה לא טוב בכלל, כי הוא יכול לקלקל יותר ממה שהוא עשה לפני כן. אז לכן אנחנו מאוד מאוד נזהרים בעניינים של ממון של אחרים, של חברים, של אנשים אחרים. אז ראוי, לפני שמגיעים למצב הזה, שגזלנו, ואנחנו לא יודעים ממי גזלנו, לדאוג, לזכור למי אנחנו חייבים כסף, ולהחזיר אותו תמיד. ואם כבר הגענו למצב שאנחנו לא זוכרים, אז כן, לעשות ולהתעסק בצורכי רבים. תודה רבה לך על השאלה.